שלום אדוני שר האוצר, מה שלומך בימים אלה? שלום וברכה, בוקר טוב. חברים, אז בדיוק על זה. אדוני היקר, יקירי, זה מה שהבאת לנו, תן לי, לא יודע, אתה צריך להוריד את החליפה, אתה לא יכול לבוא לפה עם חליפה. אמרת, מחית, תודה רבה. תנו לי בבקשה כמה דקות כדי שנוכל גם לקבל תשובות. שלום אדוני שר האוצר, מה שלומך? הבעיה היא שאני מסתנבר מהמנורה. כן, אני רואה שקשה לנו. אתה יושב בלילה, שאני מפריע לך, בסדר? בבקשה. אתם מפריעים. אני גל פיחוביץ', אני מדורות, חברי הקהילה שלי חטופים, המשפחה שלי הרוסה, כבוד השר, אתה יכול להסתכל עליי. אני גל פיחוביץ'. אני לא רואה מי מדברת, מכיוון שיש לי פרוז'קטור מול העיניים. חברי הקהילה שלי חטופים, תוכנית הכלכלית שלך לא קרובה אפילו לתקן את מה שקורה פה. הבן שלך לא מגויס. הבן שלי חייל בעזה, אתה הולך פה עם ה... אני שואלת, איך אתה יושב פה? כשאתה ישן בלילה, הם רוצים פה הפגנות. איך אתה יושב פה? איך אתה יושב פה עם סיכה של חטופים כשאתה לא רואה, בוחר לא לראות את המציאות שבה אנחנו חיים? לא בקטע הכלכלי, לא בקטע הביטחוני ולא עם החטופים. שלזינגר, למריבה צריך שניים. כן. אני לא אהיה יותר הצד השני.